אני יכול לעבוד עם מרקר. מרקר כהה. אגב, אני רוצה שתראו משהו. אני רוצה שתראו איך אני מוחק מרקר. בואו ניקח מרקר ממש כהה. שחור, יותר כהה מזה לא בא. אני נמאס לי מזה, הוא מעצבן אותי, אני לוקח את הקיוטיפ של בר. אני מוחק גם אותו. כל מה שאני שם פה אני יכול למחוק. אני יכול לעשות משהו...